you? היי. מה את עושה פה? סידורים, מה... מה אתה עושה פה? אני גר פה. חזרת לפה? מה, כדי להיעלם? לא, לא נעלמתי. למה, חיפשת אותי? אתה יודע. כאילו, נראה לי ש... חצי שנה זה מספיק זמן לאתר מישהו, לא? לא אם הוא לא רוצה שיאתרו אותו. יכול להיות. מה איתך? זוכר את הפאק שלנו? נעשה איזה סיבוב קטן. בן, אני לא בניית של נוסטלגיה. בכל מקרה, גם יש לי מלא מה לעשות, אז... אני אלווה אותך. תגיד לי, אז מה קורה? עדיין חברה של אלנה וזה? ברור. הצפון שלך עדיין לא נקי. אל תדאג למצפון שלי. לא סיפרת לה, אה? את כזו פחדנית. אני לא פחדנית. מה אתה מתכוון לעשות? תענה לי. לא ביקשתי ממך לבוא איתי לטיול ידידותי בפארק. אז מה, אתם דרישות עכשיו? אתה לא מתכוון לספר לו, נכון? מה, אתה עדיין בסרט הזה? יש לך בכלל מושג למה נפרדתי ממנה? לא. חצי שנה אני עדיין לא מבינה את ההיגיון. לא מבינה את ההיגיון, וזה לא קשור אליה, זה אני ואת, זה אנחנו. אתה מבינה? אתה נפרדת ממנה ונעלמת לי מהחיים. אני נעלמתי לך, תגידי, את חיפשת אותי? מה שאלנו לא יכול להמשיך. סך הכל רוצה להיות בסדר איתה. אני לא יכולה לספר על הקשר שהיה בינינו. חברות מגיל אפס, כאילו, היא תבין. למה אתה כל כך בטוח שהיא תבין? אני אומר לך, כי אני מהכירות הקצרה שלי איתה, חצי שנה שלי איתה... בחיים לא תסלח לי. אני תסלח לך, השאלה היא מה את יכולה לסלוח על עצמך. אתה היית חבר שלה. מי שהיה בינינו זה ארק חומן. אני לא יכולה, היא תשנא אותי. אני לא יכולה.
תגידי, כמה פעמים פוגשים בחיים בן אדם שבאמת אוהבים? זה לערוץ 2? זה לערוץ 3. מה הנה לי? יאללה, תחבק את זה. תחזיק את זה.